של הקרן הלאומית למדע, פרויקט של פרופסור ניר קדר ופרופסור עמיחי רזינר. אני עבדתי שם בתפקיד, אני חושב, משני, אבל... סליחה? ראשי לגמרי. העבודה הייתה לעמוד על שורשי החקיקה הישראלית, ומה שאתם תשמעו היום זה תובנות שלי לגבי מהלך שאני זיהיתי בין השנים 67-84. התובנות הן שלי, לא של ניר, אני מקווה שאני אצליח לפרסם את זה יום אחד. אם אנחנו נסתכל על הזהות של המשפט הישראלי, ההיסטוריה של המשפט הישראלי היא לא היסטוריה ייחודית, אני מפנה למטה למאמר של רון חריס שאומר בערך את זה, אבל בואו נסתכל על העולם שמחוץ לאירופה, בכל מקום אותו סיפור. כוח מקומי, אצלנו זה האימפריה העות'מאנית, יוצר איזה משהו שנקרא indigenous law, החוק הילידי. זה לאחר מכן מוחלף במעצמה קולוניאלית שמביאה איתה את החוק שלה, משמרת אולי אלמנטים של ה-indigenous law, ולאחר מכן אותה טריטוריה מקבלת עצמאות ויוצרת משפט שלה. אצלנו זה קצת יותר מורכב, יש עוד זהות מתחרה שהיא הזהות של המשפט העברי, היא כמובן לא ה-indigenous law שלנו, אין לנו שום רליק של המשפט הביזנטי או המשפט הממלוקי שקדמו למשפט העות'מאני, אנחנו מכניסים את זה בצורה יזומה. כאשר אני כותב על זהות ליברלית, ליברלית זה בהיעדר מילה יותר טובה לקרוא לזה, זה כל חקיקה של הכנסת שאין לה רציונל דתי או רציונל שנעוץ במשפט העברי. כאשר אני רואה את ההתפתחות הזאת, אני לא יודע אם לקרוא לעצמי היסטוריון, זה נוטה לי לוויכוח, אבל בראייה ההיסטורית שלי אני מסתכל על זה כתהליך של התפתחות ואבולוציה, כל שלב בונה על הקודם, ויש כאן איזשהו תהליך אורגני. כל שלב לוקח אלמנטים מהשלב שקדם לו, כל שלב יוצר איזשהו משפט שהוא לפעמים היברידי. אין כאן איזשהו זהות מתחרה, נוסח התאומים ברחמה של רבקה, שנלקו מי יצא מהרחם ראשון, אלא התפתחות אורגנית שעולה. עכשיו, אחד המאמרים הכי יפים שקראתי שנה האחרונה, זה היה מאמר של איריס אגרמון, נדמה לי ב... אתה מצביע? לא. נדמה לי בתיאוריה וביקורת, קרוניקה של קץ ידוע מראש, גם היא מדברת על כך שההיסטוריה זה לא איזה משהו שאנחנו נמצאים מבחוץ לו ויכולים להסתכל ולהגיד עד כאן ומי כאן. אירוע טראומטי כמו מלחמת העולם הראשונה, כמו הכיבוש הבריטי של ארץ ישראל, הוא לאו דווקא קרע שכל מה שהיה לפניו שונה מכל מה שיהיה אחריו. מה שאני רוצה לספר לכם היום זה על מהלך, וכשאני אומר מהלך אז אני מתבסס על ארכיונים, ארכיון המדינה, על ישיבות של הכנסת, על התכתבויות במשרד המשפטים. אף פעם אף אחד לא בא שם in so many words ואומר אנחנו ניצור את שנת אפס בשנת 1984 ואחר כך יהיה משהו חדש, אבל זו הייתה רוח המפקד. זה היה ועדות שונות שפעלו לביטול המג'לה, זו הייתה רוח הדברים כאשר כל מהלך הוביל באופן טבעי למהלך הבא. על מה אני מדבר בעצם? בואו נסתכל מה היה לנו בשנת 67. פרויקט הרווארד שידוע לכולנו, פנו לפרופסורים מהרווארד, אמרו להם, תכינו לנו קודקס של משפחה, הקודקס הזה עובד קצת במשרד המשפטים, עבודה יפה של הצוות של אורי ידין, והצעת חוק היחיד במשפחה שבמהלך שנות ה-50 וה-60, היא אף פעם לא התקבלה כמות שהיא, אבל נקראו ממנה אלמנטים, והפכו לחוק ישראלי שמבוסס במידה רבה על ההצעה הזאת, לא תמיד ב-100%, אבל במידה רבה. חוק הירושה, חוק הכשרות וכולי, עד חוק יחסי ממון בשנת 73. עכשיו, פרט לזה היה גם המון חקיקה נוספת, התיישנות, שליחות, משכון, ערבות, שומרים, זה חקיקה ישראלית אזרחית משנות ה-60 וה-70. כל חוק כזה שמתקבל, יש בו סעיף או שמבטל חלקים מהמג'לה, או שמבטל את החוק המנדטורי העות'מאני שקדם לו. פקודת הירושה 1923 בטלה, סעיף 158 למג'לה בטל. המג'לה הייתה כנראה שיקוץ בעיני הרבה מאוד אנשים, אחד מהם דוב יוסף. דוב יוסף מתמנה שוב לשר משפטים ב-61 ומזיז מהלך שהיה על אש קטנה במשך שנים לביטול המג'לה. יש ועדות שונות שיושבות ואומרות איך אנחנו ומה אנחנו עושים.
ודבר נוסף שנמצא ברקע, סימן 46 לדבר המלך, שמחייב פרשנות לפי המשפט האנגלי, ובשש פקודות ספציפיות יש לנו הנחיות ספציפיות, כאשר מפרשים חוק, כאשר מפרשים את פקודת הנזיקין, נא להיזקק למשפט האנגלי. המהלך ששינה את זה ושהביא אותנו למצב בו אנחנו נמצאים היום, הוא מהלך שהיו בו חמישה שלבים. חוק לביטול חוקים שנושענו, 67. תיקון 14 לפקודת סדרי שלטון ומשפט, ביטל את הזיקה למשפט האנגלי. חוק יסודות המשפט, 1980, שכולנו מכירים ויודעים מה הוא עושה. חוק לביטול דינים שנושענו מ-1984, והחוק לביטול המג'לה מ-1984. אפשר להגיד שהמשפט הישראלי, אחרי המהלך הזה, הוא מאוד שונה, והרצון ליצור משפט עצמאי, שיטת משפט שלא תהיה מושפעת משיטות זרות. אני אומר שהמהלך הזה היה מיותר ואף מזיק. אני אולי הבן אדם היחיד בעולם שחושב שהביטול של המג'לה לא היה דבר ביתו. אני מאוד אוהב את הסעיפים 1 עד 100, עקרונות אפיק, אבל... אני אוהב, נו. כן. אנחנו שניים עוד. 100% בבת אפיק. כבר הגברנו את כוחנו בפי שניים. באהבה לאפיק או לעקרונות אפיק או באהבה למג'לה בכלל? בניירות האלה, דרך אגב, היה איזשהו סעיף שאסור לבטל את סעיף מכתב כמדומני מאחד המומחים שם של משרד המשפטים, אני לא זוכר מי, דמביץ, אליעזר דמביץ, שאחר כך היו אצלי לענייני חקיקה בכנסת, הוא כותב, אסור לבטל בשום פנים ואופן את סעיף 1812 למג'לה. אני מסתכל מה סעיף 1812, לשופט אסור לישון בעת מילוי תפקידו. כמה וכמה פעמים הייתי גם בבית המשפט העליון וראיתי שחבל שהסעיף הזה בוטל. המהלך ההיסטורי הזה לא הושלם, לא הואץ. אנחנו עדיין עם מרבית החקיקה המנדטורית שולטת בנו, ולדעתי זה נכשל, ואני גם אסביר למה ובאיזה מובנים זה נכשל בהמשך. יש לנו חמישה מהלכים, אני אזכור רק את המהלך של ביטול דינים שנושענו מ-1984. בא ב-1967 שר המשפטים ואומר דבר הגיוני לכנסת. הוא אומר, יש המון חוקים, העולם משתנה, חוקים ישנים כבר לא תופסים, יש לנו ספינה, יש לה בלסט. בואו נזרוק קצת את המטען העודף. אני לא חושב שיש אדם בעולם שיוכל להגיד שזה לא דבר נכון. וממנים ועדת משנה בראשות חבר כנסת ששמו ביבי, מגיעים לשם אנשים של משרד המשפטים, יושבים ומסתכלים, היה קובץ מסודר של דרייטון, של חוקי ארץ ישראל, הם אומרים, כל מה שנמצא מחוץ לזה, זה לא מה שצריך להיות בכלל. זה שנת 67, וכמו שאורית סיפרה כאן יפה, עוד לא כל כך היה ברור מי נגד מי ולמה, מאוד עניין אותם, הם לא הבינו באותו שלב את כל הנושא של דיני התפיסה הלוחמתית, איפה יחול החוק הירדני, הם מאוד הדאיג אותם שמה שאנחנו עושים פה ישפיע על השטחים, זה כמובן דיוני סרק, אבל ישב שם קלינגופר, והוא הביא עמדות רציניות, משמעותיות, לאחר מכן הוא ביטל בעצמו שני חוקים, לאחר שהתקבל החוק הזה הוא המשיך להביא הצעות לביטול חוקים שלנו, פקודת החווקים, אם מישהו זוכר שמסביב לקופסאות סיגריות היה מין כזה. והחוק הזה התקבל לאחר עבודה משמעותית, וקלינגופר היה אדם שאמר שאסור בשום פנים ואופן חקיקה רטרואקטיבית. אם נסתכל מה החיקוקים שבוטלו בסיבוב הראשון, חוק לביטול חוקים שנושענו, אז נסתכל ככה, החיקוקים האלה לא הוזכרו ברומם בפסיקה, זאת אומרת, אף אחד לא יתעסק איתם, לא ידעו מה הם מי הם, אם נגיד את השמות הם לא יגידו לכם כלום. שישה מהם היו מנשרים של הצבא, של הממשל הצבאי בין 1918 ל-1922. הנושאים היו נושאים של מיסוי, היה שם סיפור עם חוק, עם חיל הספר העבר הירדני, זה היה איזה מיליציה שהקימו מלחמת העולם השנייה, שהייתה מורכבת מיהודים וערבים, ועשתה פעולות שיטור בירדן. ענייני מכס עם סוריה ולבנון, דברים כאלה שבאמת אין להם שום מקום בספר החוקים שלנו, אבל גם לדעתי, אם היו נשארים, זה לא היה מפריע לאף אחד. עברנו את 67, ואז ממשיך התהליך, ב-1971 יש לנו את ביטול, את תיקון 14 חוק סדרי שלטון המשפט, ב-1980 מבקשים במשרד המשפטים מצוות שיבוא ויגיד איזה חוקים עותמנים עוד בתוקף. אז יש לנו את המג'לה, יש לנו את החוק המסחרי העותמני, חוק המסחר האמי העותמני, חוק הפיתוח העותמני,
סעיפים 80 עד 82 לחוק הפרוצדורה האזרחית, חוק שופטי השלום הזמני, חוק הבדיקות בתי מכס, ושני חיקוקים שהם בפירוש לא עותמנים, הפרוצדורה בתי הדין השרעי עם חוק המשפחה העותמני, זה חיקוקים שהבריטים חוקקו, וחוק מיוחד שהביא את הדברים האלה למשפט שלנו, כי החקיקה העותמנית נעצרה ב-1914, אלה חיקוקים מ-1917. המלצת משרד המשפטים הייתה לבטל את המג'לה בחיקוק נפרד, לבטל באופן גורף את כל החקיקה העותמנית, זה לא קרה. עד היום, חוק המסחר הימי, סעיפים, חוק המסחרי העותמני, חוק המסחר הימי העותמני, וסעיפים 88 עד 82 עודם בתוקף. כן. חמש דקות, אני מקווה שאני אספיק. 1981 עוזבים את כל הנושא העותמני ואומרים בואו נטפל לדבר המלך. ונמצא עוד כל מיני פקודות, יש איזה משהו שנותן הנחות לרופאי שיניים שירתו מלחמת העולם השנייה וכו'. יושב חבר כנסת, אדם יקר, הכרתי אותו מרדכי גרשובסקי, ובניגוד לביבי שישב בוועדת משנה עם כמה וכמה אנשים, הוא יושב בוועד עם אנשים של משרד המשפטים, ולטעמי די אוכל בכפית את כל מה שהם נותנים לו. זה אחת התוצאות. כשמדברים על אמת משפטית, אמת עובדתית, אז השקופית הזאת היא איפשהו מכניסה את זה לפה. אני חושב שלבוא ולהגיד אין לו ולא היה לו מעולם כל תוקף זה לא משהו שמחוקק יכול לעשות. חקיקה קובעת נורמות, היא לא קובעת עובדות, יכול להיות שהיה לו תוקף, אפשר לומר בטל רטרואקטיבית, אפשר לומר כל מיני דברים. אגב, דבר המלך הספציפי הזה היה צריך חקיקה נוספת שתאשר אותו, שאף פעם לא הייתה ולכן הוא מעולם לא נכנס לתוקף. אבל זה אחד הסעיפים שם שאני מאוד לא אוהב, ואני חושב זה מזכיר לי את הסעיף ההצהרות בחוק הלאום היום, שעדיף שבפורום המכובד הזה אני לא אחשוב. לא אומר מה אני חושב עליו. אז פרט לסעיפים הפוליטיים, שנייה, חיסולו של עיקר דבר המלך וענייני הכותל המערבי, אז החוק הזה, התועלת שהוא הביא הייתה מפוקפקת. החיקוקים הארכאיים, לא השתמשו בהם, לא התעסקו איתם. אבל בוטלו גם הרבה מאוד סעיפים שבגלל קוצר הזמן, אני רק אומר שהם היו מאוד מועילים. סמכות לנציב העליון לחלק את המדינה למחוזות. ברגע שתבטלת את זה, אתה איבדת כל מיני דברים, דווקא בגלל הקטע של הרזולוציה של הטוש. כשחילקו את זה, אז הטוש היה עבה ולא ידעו איך להחליט. כן. העברת מקרקעין, אז היה בגץ עם הברגר. זה סעיף קצת לא דמוקרטי, אבל היה את זה שם ביטלו, ואחר כך היו צריכים את זה. איסור על כך שחקיקת הנציב העליון תפגע בחופש המצפון, הדת והשפה, כאשר מתרגמים הנציב העליון לממשלת ישראל, ברור למה הסעיף הזה לדעתי היה צריך להישאר. סימן 65א, שאני פעם דיברתי עליו כאן ממש, שנתן בסיס להקמת נישואים אזרחיים, אחר כך היו צריכים מה שנקרא בן דוד גור בקורץ בשביל להקים באופן כזה את חוק ברית הזוגיות לחסרי דת. אני חושב שהנזק שניתן לראות מהמהלך הזה בכללותו הוא כך. היה איזושהי הרגשה כשעשו את תיקון 14 שכל ששת החוקים האלה שיש בהם סעיפים שמפנים למשפט האנגלי ייעלמו. מה שיש לנו בינתיים זה שעיקר החוקים שלנו כאן מוסדר, עיקר החיים שלנו כאן מוסדר על ידי חקיקה מנדטורית. הסדרים עותמניים עדיין בתוקף, במיוחד בתחום המקרקעין. ואני חושב שדווקא ההכרזה הזאת על עצמות החוק גרמה לנו קצת להיות עצלנים וקצת להיות בטלנים וקצת להגיד, אז יש לנו פקודה נהדרת, פקודת בריאות העם, למה לעשות חוק ישראלי כזה? אנחנו כל כך בסדר, אנחנו כל כך נחמד לנו, כל כך טוב לנו, בשנת 84 כבר גמרנו את הדבר הזה. וכתוצאה מזה לדעתי הייתה העתה של ממש בתהליך שאותו מהלך דווקא נועד להאיץ ולקדם. למה זה קשל? לדעתי זה קשל בגלל שדברים כאלה אי אפשר לעשות בצורה פוליטית, בגלל שאי אפשר לפתוח קו פוליטי ולהגיד עד כאן ומי כאן, בטח לא בנושא כל כך מוכר כמו חקיקה. והאמירה האחרונה שלי, אם נותר לי דקה, היא שאי אפשר לבוא ולומר עד כאן ומי כאן, כאשר עצם מרקם החיים שלנו היום נשלט על ידי שני חיקוקים מנדטוריים שמהווים את הלב, ואני אומר הלב האפל, הנשמה האפלה של המשפט הישראלי, וזה תקנות שעת חירום המנדטוריות והסדר העדה הדתית. תודה רבה לכם. אני לא מסכים, כך. תפתו אליי כל הדוברים המכובדים. לא התייעצתי איתך לפני.
טוב, אני רוצה לפתוח את החלק השני, לשמחתי, בזכות המרצים הנהדרים. היה מאוד מעניין. כן, היה נפלא. תשמעו, אמרתי לכם שזה יהיה הפן הכי מעניין. פתחתי וקיימתי. אמרת קודם היה? לא, בסדר. היה נהדר הפן הקודם. יש לנו 20 דקות. אני, אז שוב, להודות למרצים ולמרצות על ההרצאות הנהדרות ועל העמידה בזמנים שאפשרו לנו באמת לנהל את הדיון. אני רוצה לנצל את זכותי כיושבת ראש ולשאול שאלות ראשונה. יש לי זכות באמת להגיד תודה. אז קודם כל לגיא ויעיר, דיברתי קודם על המאמר שכתבתי על בג"ץ 448, ובכלל כשהקימו בתי דין פה בארץ, למשל כשהקימו את בית המשפט העליון של מרכז המפקד לשירות העם, התנהל שם גם כן דיון עמוק וארוך על הפרוצדורה. מה לובשים, איך הולכים, מה נכנסים, איפה יושבים וכל זה. אז השאלה היא, שם מאוד מאוד חששו, הם לא רצו להיראות בריטים. אז היה שם הרבה דברים, נגיד, הם לא רצו פאות ולא זה. אז השאלה אם יש, אם התקיים דבר כזה בהקשר של בהקשר של השלטון הקודם. והשאלה השנייה, בהקשר של הטרנספורמציה, אז חלק, הרי קבלת משרד השיפוט, אז חלק מהשופטים כבר היו שופטים קודם לכם. ולכן, האם אתם רואים איזשהו הבדל בקבלת המשרה השיפוטית שהיא קשורה בלאומיות, כן, בדבר הזה? וגם מה היו התהליכים במערכת הבריטית, בהקשר הזה של קבלת לקבל את התפקיד של השופט. לשני ויורם הזכרתי את המאמר על 448, וגם על נתן ברדקי, שהוא גר פה בירושלים הרבה שנים, הוא שינה את שם המשפחה שלו לבר זכאי, שזה שם נהדר לשופט. אני אקשר אתכם עם הנכד שלו. לא נהדר. כן. ברדקי פחות טוב לשופט, נכון. ולאורית, רציתי לשאול אותך על החומרים, זאת אומרת, האם מצאת את, מה החומרים שהשתמש בהם? זאת אומרת, האם מצאת את קופסאות הפח של שם גר, או שיש לך איזשהו... מה המקורות שעבדת איתם? לא, מה פתאום? עכשיו יש לנו את כל הקהל הזה שכולם רוצים לשאול מיליון שאלות. אז בבקשה, אורית תשאל ראשונה. ורגע, אני מבקש...